Shovana et Mbola. Lour à la Rechava. Kangwa. עם הביתה, והנה השער הראשון, 1-0 להפועל רעננה, אבנס קנגווה עם ביתה לפינה השמאלית, דינגל לא מצליח להגיע לכדור. כן, יש לו חלק מסוים בשער, תגובה מאוחרת שלו, אבל כדאי לשים לב שכשקנגווה בועט, שחקני הגנה מסתירים שם לדינגל, ולכן התגובה המאוחרת שלו. קודם כל, רעננה סוף סוף דוחפת כדור לרחבה, הם בולה כאן, דוחף כדור טוב לרחבה,